בגדול, הקמנו בשנה האחרונה קבוצת רובוטיקה שנקראת קבוצת הזאבים, על שם המורה זאבה הפרוש. ובמסגרת הקבוצה הזאת, הילדים עושים כל מיני פעילויות הנדסיות, רובוטיות וגם פרויקט מחקר. מה שאתם הולכים לראות זה את הילדים הולכים להציג את פרויקט המחקר שהם מצאו, שהם חקרו ולמדו והולכים להציג אותו. אחר כך הם יראו לכם מה הם בנו, את הרובוט שהם בנו, נתנו לכם דוגמית לגבי הפעולה שלו, איך הם תכנתו אותו ואיזה דברים הוא יודע לעשות. ובסוף אני אענה על שאלות לגבי כל הארגון הזה ומאיפה זה נולד ואיך כולנו יכולים להירתם לטובת העניין בשנה הבאה. אוקיי, אנחנו קבוצה על שם זאבה פרוש, כמו שגיא אמר. קבוצה מספר 1097, על פי הסידור של ה-FLL, ושאלת ה-FLL שלנו זה כיצד ניתן לסייע בלימוד ופענוח הבעות פנים. בעצם אנחנו נפגשנו והעלינו מספר רעיונות לדברים שיכולים לעזור לאנשים בלמידה משמעותית יותר וטובה יותר. בין הרעיונות היו כמה רעיונות לדיסלקטים, לעיוורים, אני לא הולך לבוא עכשיו את כל הרעיונות. אוקיי, בסוף הנהלת הרעיונות שלנו, שמנו לב שכל הרעיונות שהעלינו נבעו מתוך קשיים שלנו או של אנשים שאנחנו מכירים וקרובים לנו. לאחר שבדקנו כל רעיון שהעלינו, קיימנו הצבעה על בחירת הרעיון הטוב ביותר לדעתם. השאלה שאותה נרצה לחקור היא, כיצד ניתן לעזור לאנשים עם אוטיזם ללמוד לפענח הבעות פנים? מדוע בחרנו בנושא זה? בבית הספר שלנו מסתובבים תלמידים, הם תלמידים עם אוטיזם, ובקבוצה שלנו, מסתובבים בחרה להשתתף אותנו בבעיה הזו, והוא כאילו זה סך את הרעיון. ואנחנו די מחסים את המסתובב במוזיאון. טוב. אנשים עם אוטיזם מהווים כ-1% מכלל האוכלוסייה. זה אומר שיש 80,000 אנשים כאלה. בישראל אנחנו צריכים לעזור להם. מה האוטיזם? לילדים ולבוגרים עם אוטיזם יש קושי לדעת מה לומר, איך להתנהג במצבים חברתיים, והם נוטים לומר את הדבר הלא נכון. על ידי כך הם עלולים שלא במתכוון לפגוע באחרים. יש להם נטייה לעיסוק רב וכפייתי בתחום עניין צר שעלול להפריע להשלמת משימות יומיומיות ואף לגרום לבידוד חברתי. לילדים מבוגרים עם אוטיזם הם לעיתים קרובות בעלי כישורי שפה טובים. הם פשוט משתמשים בשפה בדרכים השונות. הם מתקשים להבין את הדקויות של השפה כמו אירוניה והומור. חקרנו והבנו מהו אוטיזם. למדנו שאנשים עם אוטיזם מתקשים בקליטת הכוונות או הרגשות של אנשים אחרים, וזה קורה בגלל הנטייה שלהם להתעלם או לפרש לא נכון, רמזים כמו הבעות פנים, שפת גוף ואינטונציה קולית. טיפול באוטיזם. אוטיזם הוא הפרעה עצבית הנמשכת לאורך כל החיים ולא קיימת תרופה לאוטיזם. עם זאת, הטיפול מוקדם יכולות להיות הוצאות משמעותיות להתפתחות. להתפתחות הילדים לעתיד ומימוש מלוא הפוטנציאל שלהם, ייעוץ, צמיחה ומידה עדכני, המשמעותיים מאוד לאיכות החיים של בוגרים עם אוטיזם. אם הילדים עם אוטיזם ילמדו בגיל צעיר לפרש נכון הבעות פנים, זה יכול לעזור להם להשתלב חברתית. הפתרון שלנו, נמציא משקפיים המסוגלים לפענח הבעות פנים, ולהעביר המידע בנוגע להבעת הפנים של מי שעומד מולו, האם עצוב, שמח וכו. וכך ללמד את הילד עם אוטיזם ולפרש נכון הבעות פנים. הקושי של פענוח לא נכון של הבעות פנים. אי פענוח הבעות פנים עלול ליצור בעיות חברתיות בשל הבנה לא נכונה של הבעות פנים. כאשר אדם חווה בעיה חברתית כזו, הוא מתקשה ללמוד ולהבין תחומים רבים וחשובים מעבר למתמטיקה, גיאוגרפיה, המקצועות הבסיסיים. אנחנו מציג עכשיו את שני המצבים, אוטיסט בלי המשקפיים ואוטיסט עם המשקפיים. אני אייצג את האוטיסט. היי, הוא נראה שמח. היי, למה אתה כל כך שמח? מה קרה? מה? אני כל כך עצוב, אתה יודע, כי באתי לחשוב במבחן.
לא אוהבים אותך. שונאים אותו, חרם! כפי שראיתם, זה גרם לבידוד חברתי. אבל עם המשקפיים, זה יראה כך. היי, למה אתה כל כך עצוב? מה קרה? קיבלתי לחסול במבחן, אין לי כוח יותר לשיעור הזה. לא נורא, בוא נלך לשחק. גוגל גלאס הוא פרויקט פיתוח של גוגל המתמקד ביצירת משקפיים בעלות יכולת חישוב ותקשורת עם מסך תצוגה שיוכל להציג מציאות רבודה. המשקפיים הם בעצם אלמנט מחשוב לביש. המשקפיים דומות במראה לזוג משקפיים רגילים, כאשר העדשה הוחלפה במערכת תצוגה עילית, אותה יוכלו המשתמשים להתקין בעתיד גם לגבי משקפיים רגילים. המשקפיים שלנו, X-Glasses, שזה Expression Glasses, משקפי הבעה. בחרנו בשם קליט, להזיע מרמז את תפקידם של המשקפיים. משקפיים יאבדו את המידע ויעבירו אותו לילד עם אוטיזם. עם הזמן, שאיפה שילד עם אוטיזם ילמד ולא יזדקק יותר למשקפיים. המשקפיים יראו כמו משקפיים רגילים ולא יעוררו חשד של מיוחדות כלשהי. שיתוף ברעיון. הצגנו את הרעיון לפני תלמידי בית ספר, הצגנו בכנס טכנולוגיה לבישה ממשקי אדם ונכונה שנערך בשבילים. בזמן הטובה בעיתון, בעיתון הישובי, בידיעות אחרונות ובפייסבוק. אנחנו מציגים את זה גם בכנס תלמידי הישובי. אנחנו ואולפס, אנשי זאב הקרוש, הקדשנו את המצגת הזאת לזאב הפרוש, גם את השם ואולפס, כאילו הזאבים, זאב הפרוש, הקדשנו לזאב, יהי זכרה ברוך. מה שאתם תראו, תראו את הרובוט הזה, למעשה יש לו איזשהו מוח, מיקרופרוססור, אפשר לתכנת אותו בעזרת איזושהי תוכנה שמקנה לילדים את היכולות הראשוניות בתכנות. והילדים פשוט תכננו את המשימה שהם אמרו לרובוט בדיוק מה לעשות. אני אזניק אותו ואנחנו נראה איך זה עובד, מוכנים? 3, 2, 1, לגו. שימו לב איך הרובוט מנווט בין המכשולים לפי הצבעים, יש לו חיישנים, הוא יודע לקרוא אותם, להסתובב לפי תוכנית ידועה מראש. כמובן שיש סטיות שהוא צריך לקחת בחשבון, יש לו זרועות, הוא עושה איתם כל מיני משימות, אלה משימות שניתנות להם במסגרת התחרות. כמו שאמרתי, אנחנו פה רק תורני קצת, הנה הוא לוקח פה טבעת, להתכוונן, הוא עושה גול. וכל זה הוא עושה תוך כדי זה שהוא דוגם את המסלול, את המקומות שהוא דורך עליהם. אני מוכן לתפוס אותו, שתהיה לנו את המסגרת. עכשיו, בדרך כלל יש מסגרת, כמו שולחן כל כך סגור, והפעם כדי שתראו את הורדנו את זה. וזהו, זה ממש נעימה אחת של כמה שניות מתוך דקות שלמות של הרצאה שעשינו בתחרות. וזהו, בגדול, אני רוצה עכשיו לספר יותר, פחות על הרובוט, ויותר על כל הסיפור הזה, איך הוא נולד. נולד לפני בערך כשנה, כשעודד חלמית שאני לא רואה אותו פה היום. עודד גם לא רואה. אוקיי, בקיצור הוא ככה, הביאו אותם להציג לנו את זה, וכמה הורים ממש נדבקו על זה. נכנסנו בעניין הזה מאוד מאוד חזק, והתחלנו לקדם את הקבוצה בבית ספר מפתורים. כאן גם הגברת מיכל אלוש עזרה לנו, בכך שתרמו לנו מקום לעבוד, וגם מורה שעזרה לילדים בחקר. שיש לנו מסגרת בית ספרית, למרות שתכלס רוב הזמן זה השקעה בלתי נגמרת של ההורים. זה לא חוג, זה הורים שמוכנים בעזרת הבית ספר. הקבוצה הוקמה רק השנה והגיעה להישגים יפים. הגענו לגמר, לחצי גמר. הגענו לחצי גמר האזורי ועלינו לגמר. זה דבר מאוד טריוויאלי לקבוצה של ילדים קטנים, הם התחרו נגד ילדים עד כיתה ט', עלו לגמר הארצי. סיימנו במקום 33 מתוך 360, כ-360 קבוצות, ושנה ראשונה זה יותר מאוד מאוד יפה. באותו חצי גמר הם זכו גם במקום ראשון על החקר, ועל זה הגביע. הגביע שלנו כל כך גאים בו, וגם אנחנו גאים בהם. מעבר לכך, הקבוצה, כמו שאמרתי, זה לא רק הרובוט, וזה לא רק החקר, אלא זה גם כל הדברים שהקבוצה עושה מסביב. וזה המון גיבוש, לקחנו אותם לחברות הייטק, מפעלים, חברה של מדפסות תלת-מימדיות. מה שראיתם היום, הם הציגו גם מול משקיעים בכנס יזמים, טכנולוגיה לבישה, יושב ראש בנק הפועלים,
הילדים למדו על יזמות נטו, לא רק על, לא רק על, על רובוטים, אלא על כל מה שמסביב ליזמות וחשיבה מחוץ לקופסה. היו גם כמה תושבים שנעתרו ועזרו לנו, כמו מיכל מאייס יוקי, שתרמה לנו את המשפחיים של הילדים, השתמשו בהם למצגת, ואת אורן לביא הנהדר, עוד רגע, שהיה כל כך מבסוט מהפעילות של הקבוצה, שתרם לנו טרקטורון. הטרקטורון הזה עולה כמה אלפי שקלים, ואנחנו נמכור אותו, ובעזרת הכסף הזה נמשיך לקיים את הפעילות של, של הקבוצה, של הלהקה של הזהבים, ככה אני קורא להם, בתקווה שהלהקה הזאת תגדל בשנה הבאה, בתקווה שעוד בתי ספר מהיישוב גם יכניסו את זה תחת המטריה שלהם, כי האמת שאנחנו נלחמים נגד עצמנו עכשיו, אין לנו מתחרים פה ביישוב. אז אני מאוד מקווה ש, שהדבר הזה יגדל, כי לפחות בעיני רוחי אני מאוד רואה את הנושא של חינוך טכנולוגי כדבר מאוד מאוד חשוב מגיל צעיר. כמובן שאני לא ההורה היחידי שנתרם ועזר, היו את כל ההורים, כל ההורים עזרו, עזרו בצורה בלתי רגילה, בכל דבר בתחומו. וזהו, מסכמים שנה של פעילות נהדרת, מדהימה, זה עשה לילדים טוב, חברתית, הם מחוברים הרבה יותר טוב אחד לשני, ערבות הדדית, עזרה, הם פשוט הפכו לחבורה מגובשת, שזה יותר חשוב מהכל בעצם. תודה רבה לילדים המקסימים.